נולדתי בארצות הברית בה' באייר. זהו יום מאוד מיוחד, יום העצמאות, היום שבו הכריזו על הקמת מדינת ישראל. לפיכך נתכנסנו, אנו חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ותוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל. עקיבא! בוא, חוגגים בחוץ! חוגגים? יש אוכל? איפה? לא אוכל! רוקדים אור בחוץ, בוא תצטרף! אני לא רוקד אורה, אני רוקד את זה. כשהייתי בן חודשיים וחצי, הוריי החליטו לעלות לארץ. זה מאוד חשוב להוריי לעלות לארץ ישראל. אבל אני לא זוכר כל כך הרבה. אבל אולי זה נראה ככה. מי יבנה בית בתל אביב? מי יבנה בית בתל אביב? אנחנו החלוצים נבנה את תל אביב. ז'קי, הגענו לארץ ישראל! ארץ הקודש! הנה, הסתכל, המרוקאים. עכשיו בטח הם יאכלו אצלנו קוסקוס וחריימה. ז'וז'ו, מוריס, בואו לאכול! הגענו לארץ הקודש, אני רוצה לבשל! יופי, זה מה שחסר לנו עכשיו בארץ, את חגיגות המימונה. בטח הם ירשו לנו את כל מה שבנינו. פרון, ארץ ישראל! סיבין צפן ישראל! ז'קלין, תראי מי הגיע, רומנים! ממליגה וקבבשקה. יוציאו לנו את כל הטעם מהאוכל. זה מה שחסר לנו פה בארץ, הרומנים! עכשיו הם ירשו לנו את כל מה שבנינו. מוריס, ארץ ישראל! הנה! סרול, תראה מי הגיעו, הרוסים! וודקה! בור! קוגלוביץ', זה מה שחסר לנו בארץ הזאת. ארץ ישראל, כפר שמריהו! איפה? כלכלי, סל קליטה, כלכלי, סל קליטה. בטח הם ירשו לנו את כל מה שבנינו. דנקה, ארץ ישראל, ארץ הקודש, ירושלים! 40 שנה הליכה מסודן, אתיופיה, ארץ ישראל! מוריס, תראה, אתיופים! אינשאללה, בונה! איפה דוקטור? איפה מהנדס? אין פה תרבות במדינה הזו! זה מה שחסר לנו עכשיו בארץ, אתיופים! קליטה. בטח הם יעשו את כל מה שבנינו! Honey, I can't believe it. We've made it. We're here in Eretz Israel. We've been dreaming about this for our whole life. Oh, our dream has come true! I'm so excited. תראי מי הגיע למדינה שלנו, אמריקאי!
זה מה שחזר לנו פה, אמריקאים! מקדונלד, המבורגר! פודווייזר! דולר! מה, אנחנו חושבים שפה זה המדינה שלהם? הוטדוג, נקניקיות, מה זה פה? דונלד! דיזנגוף! גדלנו במדינת ישראל, הגשמנו את החזון היהודי, משפחה עולה חדשה מארצות הברית, חנונים שצריכים להתמודד עם המנטליות הישראלית. היי חבר'ה, אתם מגיעים למסיבה הזו של מושיקו? בטח, ברור. כן, ברור. היי חברים, רוצים לשחק פופו? פוטבול. כדורגל. כן, כדורגל. מה זה כדורגל? קח את הכדורגל שלך ולך מפה. No, Emma, I don't want to go to play with them. Go, you should go. You're gonna have a better time this time. You're gonna see. It's gonna be a lot better. You should go. Okay. הוא בא עם עלה, תברחו! חבר'ה, לאן אתם הולכים? זה בייסבול! כיום יש לי הרבה מאוד תחביבים מגוונים, כמו לאכול ולישון, לאכול ולישון. טוב, אולי גם חברים, בני עקיבא, כדורגל, פסנתר, אבל זה בתנאי שאני לא רעב. אני אוהב לישון, להיות תמיד בתוך חלום. אני אוהב לישון, וכך עובר לי כל היום. כמה זה טוב מיטה עם שמיכה של פוך עבר, כל היום, כל הלילה. אוי כמה טוב לישון, אני אוהב לישון, להיות תמיד בתוך חלום. אני מוכרח לישון, וכך עובר לי כל היום. אבל למרות הכל, הבנתי שה' באייר זה לא רק לישון ולאכול, אלא גם לקום ולעשות. לא הייתה לנו פה את המדינה המדהימה שלנו לולא עשייה. לפני קום המדינה, שזה היה רק לפני 68 שנים, אנשים היו צריכים לקום ולהילחם כדי להקים את המדינה שלנו. אנחנו יוצאים פה להילחם על הארץ שלנו. זו הארץ המובטחת. זו הארץ שהקדוש ברוך הוא נתן לאבותינו אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו לא נוותר על הזכות הזאת להקים את הבית שלנו בארץ ישראל. אנחנו נילחם ואנחנו ננצח. כתוב בספר בראשית שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את הארץ הזאת, ארץ ישראל, והרבה יותר מאוחר בן גוריון אמר שזה ארץ שלנו ואנחנו חייבים להקים את המדינה פה בארץ ישראל. מכל העולם הגענו לארץ ישראל, מאתיופיה, מדרום אמריקה, מרוסיה, מכל מקום. זאת הארץ של העם היהודי. אנחנו נעלה, אנחנו נלחם, אנחנו ננצח. קדימה אחריי! אין מה להגיד, הקמנו פה מדינה לתפארת, מדינה שאני כל כך אוהב. כי תכלס, איפה אפשר לקום ב2 בבוקר ולאכול איזה פלאפל טוב ומשביע? אוי, שמו לי יותר מדי חריף.
כאן ביתי פה אני נולדתי, במישור אשר על שפת הים, כאן החברים איתם גדלתי, ואין לי שום מקום אחר בעולם, אין לי שום מקום אחר בעולם. כאן ביתי פה אני שיחקתי, בשפלה אשר על גב ההר, כאן מן הבאר שתיתי מים, ושתלתי דשא במדבר, ושתלתי דשא במדבר. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000 סופרים דודיי. כאן את כל שיריי אני ניגנתי, והלכתי במסע לילי, כאן בנעוריי אני הגנתי על חלקת האלוהים שלי, על חלקת האלוהים שלי. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000 סופרים דודיי. כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים 2000, אחרי שנים